מבקשים להתרחק משפת הרציף. הרכבת תיכנס מיד לתחנת תל אביב מרכז. הנוסעים לתחנות נמל תעופה בן גוריון ומודיעין מתבקשים להחליף רכבת בתחנה הבאה. Passengers traveling to בן גוריון Airport and מודיעין are requested to change trains at the next station. היציאה מהתחנה באמצעות כרטיס הנסיעה בלבד. הנכם מתבקשים לא לשכוח חפצים וציוד אישי ברכבת. למען בטיחותכם, הנכם מתבקשים להיזהר בזמן.